אנחנו עומדים פה בחוץ, בעולם החיצון, אחרי שגורשנו מהמקלט בבניין הזה, כי אנחנו לא דיירי הבניין, אנחנו דיירים שם ושם, וגורשנו מהמקלט. נראה לי מישהו הגיוני, מפנים אותנו מפאקינג מקלט. הוא גם רב עם הרוסים הזין הזה. קטינה. מנהל את העניינים. דחף אותו. מי זה? מי? דחף אותי במקלט. מי דחף אותך? אז זה המזדיין הסוקה הזה. בבקשה, גם דוחפים מהמקלט. לאן הגענו? מדינת ישראל במלחמה. הגיעה משטרה למקום. יש משטרה. יש פה אנשים שעדיין מפונים, עבר יחסית זמן. כיף לנו מאוד. היא לא הגיעה למרחב המוגן בזמן. אתם לא יכולים לגרש ממקלט בזמן כזה, היא מצולמת. מקלט ציבורי שלנו, של הבניין. יפה, אל תתבודד, את אמרת מקלט ציבורי. של הבניין, של דיירי הבניין, אני לא חייבת להכניס אותה. פיקוד העורף אמר... בואי נתקשר עכשיו ביחד לפיקוד העורף. בואי, נשמע, דיברתי גם כבר. בואי נתקשר. יאללה, חיה בסרט. בואי את חיה בסרט. קצת גבוה. מקלט ציבורי שלי. כן, אין לילה. פיקוד העורף. אז תתקשרי לראש העיר שלך. ממש, עוזר. בעיה שלך. מפתחת את המלחמה פה. אני לא רוצה להכניס אותך לבניין שלי.